זה השיעור האחרון, שיעור השבועי שיש לנו לפני ראש השונה, ובניגוד לשנים קודמות, הנושא היום זה שמיטס כסופים ולא הלכס ראש השונה. בחלק של האגדת והחיזוק, כמובן אנחנו נדבר על תוקף הימים האלה, ימי התשובה, ימי הרחמים, אבל החלק ההלכתי של השיעור היום עוסק בשמיטס כסופים. ואחרי עשרות רבות של שיעורים בדיני שמיטה, בדיני שביעס, במסגרת הארגון היקר שביקרים, כל הלושוין, אמרתי שיעורים, התחלנו לפני תחילת שנת תופשים פי בייז, והיום אנחנו מעין סגירת מעגל, והנושא שאנחנו עוסקים בו היום, דברי מקצת האחרונים, שלמרות שכותבים פרוסבול, ובתקופה האחרונה מסענו כמה וכמה שיעורים בדיני שמיטס כסופים ופרוסבול, גם לאחר תקנת הלל הזוקן, שאדם יכול לכתוב פרוסבול ולהשתמט משמיטס כסופים, אבל יש עניין לתת הלוואה כלשהי כדי לקיים את המצווה של שמיטס כסופים. וזה הנושא שלנו היום. והיום אני הולך לחלוק על ספר מאוד חשוב, ספר מנחס אושו. ובמנחס אושר שיצא לאור רק שנה זו, בשנת השביעס, יש שתי סימנים מעניינים ויקרים. סימן חופי, מנחס אושר השביעס, אני עוסק בשאלה האם יש עניין, בעיקר בני חוץ לארץ, לקנות פיסת אדמה בארץ ישראל כדי לקיים את המצווה של שביעס האורץ. כי עוד טרם התחיל שנת השמיטה, היה קמפיין גדול בחוץ לארץ לעודד אנשים להשקיע כסף, לקנות פיסת אדמה בארץ ישראל כדי לקיים את המצווה, ואני כתבתי שאין בזה שום עניין ושום מידת חסידות. וזה סימן חוף ה'. סימן סמך ד' דנתי בשאלה כאין זה לגבי שמיטס כסופים. האם יש עניין להלוות או להימנע מלכתוב פרוסבול כדי לקיים את המצווה של שמיטס כסופים, וכתבתי בספר שלדעתי דין זה כדין זה, וכשם שאין מצווה לכנס לכלל חיוב של שביעס האורץ, גם אין מצווה דווקא לקיים את המצווה של שמיטס כסופים. והשבוע כששוב עיינתי בסוגיה הזו, אני חוזר בי, ואני רוצה לומר לתלמידי היקרים תחושה אישית, אני לא שמח לחזור בי ממה שכתבתי, כי אני לא שמח להיווכח שמה שכתבתי לא נכון, אבל אני שמח שאין לי בעיה ואין לי בושה לחזור בי ממה שכתבתי, ועל זה אני שמח. אין לי שום קושי לומר לתלמידי, דבורים שאמרתי לכם טובוס היו ביודי. כל אדם טועה. רב גדול האמירון אמר לתלמידיו כמה וכמה פעמים דברים שמעתי לכם תוס היו ביודי כמבואה בשס. ואם אני מדי פעם חולק על גדולי האחרונים, ולא כל אחד אוהב את הנטייה הזו, אבל כך אני נוהג, כך אני לומד, כך קיבלתי מרבוי סי, אז אני יכול לחלוק גם על המנחס אושר. ואם יהיה לי קושי לחלוק על המנחס אושר, יאמרו שויטה שביועילום, על אכסם סויפר, על אכסוי סחוי שנה אתה חולק, ואתה לא יכול לחלוק על המנחס אושר. בכל אופן, רבותיי, בואו נלמד סוגיה זו.
הכל מתחיל מכמה מקורות בשס, שיש עניין לאדם להיכנס לכלל חיוב כדי לקיים מצווה. אף על פי שאיננו מחויב, יש עניין לקבל על עצמו חיוב כדי לזכות במצווה. ולכן, אמרו גדולים רבים, יש עניין לקנות קרקע בארץ ישראל כדי לקיים את המצווה של שמיטת הסופים. גם אם אין לך הלוואות, יש עניין להלוות כדי... יש עניין לקנות קרקע כדי לקיים את המצווה של שביס עשה אורץ. יש עניין להלוות כסף או להוציא הלוואה מסוימת מן הפרוזור כדי לקיים את המצווה של שמיטת הסופים. ואני כתבתי בעיקר שלושה נימוקים למה אין בזה כל עניין. קודם כל, מה המקורות? איפה מוצאים שיש בזה עניין? המקור החשוב ביותר זה במנוחס ממעלף עומד אלף. אומר להם מלאך על הרב קטינה, באינה דריתך אנשיסו המצווה ססי. אין הרבה מקורות שמלאך מן השמיים מלמד תורה לאחד מאמירויים. מלאכה, מלאך אמר לרב קטינה, באינה דריתך אנחנו נאנשים על מצווה ציצס. אף על פי שכל עוד לא לבש אדם דלת קמפס הוא לא חייב בציצס. בכל זאת, באינה דריתך אנחנו נאנשים לא מי שלובש דלת קמפס בלי ציצס. זה ביטול מצווה ססי והוא נענש בכל עת ובכל שעה. אבל באינה דריתך לאנשים, למה לא לבשת דלת קמפס כדי לקיים מצווה ציצס? ומכאן חזינן שיש עניין שאדם ייכנס ויצור מצב שבו יחויב לקיים מצווה ויקיים אותה. לא רק שיש בזה עניין ומידס חסידס, אלא עד כדי כך שנענשים על כך בעידנה דריתך. האם יש עוד מקורות? סויט יהודה לדומד א', מוישה רבינו נתאבה לכנס לארץ ישראל, הוא התפלל 515 תפילס כדי לכנס לארץ ישראל. וגם הוא אומרת, וכי לכל מפרויסיו היה רוצה, לא ינסעה ומוישה אלה כדי לקיים את המצווה התלויס בארץ. מכאן לא כתוב שנענשים, אבל מוישה רבינו נתאבה לכנס לארץ ישראל כדי לקיים את מצוותיה. בחוץ לארץ לא היה מחויב. הוא רצה לכנס, להתחייב, כדי לקיים את המצוות. וזה לא רק מעלה יתרה של מוישה רבינו, התוסף בפסוכים קי"ג עמוד א', מביאים מכאן, ממוישה רבינו ראה, שיש עניין שהאדם ייכנס לכלל חיוב מצוות. הבאתי את המקורות אלה במנחסו של סימן חופי, ואמרתי שאף על פי כן אין כל מצווה לקנות פיסת אדמה כדי לקיים מצווה שביסס האורץ. ואני רוצה לחדד את מה שכתבתי שם, אולי בהתאמה יתרה, בהוספה מסוימת, שלוש תמים שאני חושב שאין הנידון דומה לראיה. הנקודה הראשונה, לא מצינו עניין זה אלה במצוות עשי שהם בקום ועשי, במצוות שיש בהם אבוידה סוכר, מצוות שיש בהם קיום מצווה על ידי מעשה, מצווה ציצס, מצווה גדולה וחביבה, קום ועשי, ללבוש ציצס, תרומס המייסס, מצווה תלויס באורץ, יש בהם קום ועשי. התויסס בפסוכים מדברים עוד פעם על ציצס, על תפילין. אלה מצוות של קום ועשי, מזוזה, אבל לא מצינו שאדם צריך להיכנס לכל חיוב שבו הוא קיים מצווה בשבעה תייסה. מצווה של שבעה תייסה ביסודו של דבר הזה לא לעבור עבירה. לא עברת עבירה. אם יש לך קרקע, אם אין לך קרקע, לא עברת על עבירה. במצווה של שבעה תייסה לא מצינו שאדם יקבל על עצמו ויכנס לך לחיוב כדי לקיים מצווה. ושאלתי שאלה מאוד פשוטה. אחת לשבע שנים יש מסע גדול לעודד אנשים לקנות אדמה כדי לקיים שביס הזוז. למה לא שמענו ולא ראינו מעולם מסע קמפיין גדול, אנחנו הולכים לקנות חמור כדי לקיים את המסע של שביס הזוז באמתוי? למה פעם לשבע שנים ולא אחת לשבע ימים? אפשר לקיים מיסססי כל שבעה ימים, כל שבס, כל שבוע. תקנה סוס, תקנה חמור, ואל תעבוד איתה. אל תיתן לאחרים לעבוד איתה. קיים מיסססי באמתוי. אלה שבשבע תייסן לא מצינו מושג כזה.
אז פלפלתי בריחות במחסו, שלא רוצה לחזור על הדברים. זה אחד השיעורים הראשונים שאמרתי בשנה הזו. אני חושב שאת השיעור הזה אמרתי עוד לפני ראש השנה, שנה שעברה. זה היה או השיעור הראשון או השיעור השני שאמרתי בשמטר, לפני שנה תמימה. טעם נוסף שאני מסתייג מן הפטנט הזה, מן היצעה הזו. אני חושב שיש עניין לכנס לכלל מצווה רק כאשר באמת אדם מקיים את המצווה ומקיים את אבוידה סוכל, את מהוס המצווה, את טעמי המצווה, את העניין המהותי. אדם לובש דלת קמפס כדי להטיל ציציס ומקיים את המצווה בשלמותה, ומצווה היא מצווה חשובה, שקולה כנגד כל המצווה בתורה, וראיסם מויסה זכרתם כל מצווה השם ועשיסם מויסה. ולכן יש עניין לכנס למצווה כדי לקיים אותה בשלמות, ברוחה, בעניינה, בצביונה, את מהוס המצווה. אבל אדם קונה פיסת אדמה בארץ ישראל, איזה מצווה הוא מקיים? מה זה מצווה שמיטה? למען תדעו כי לי כל האורץ. מצווה שמיטה אמרו חז"ל, גבוירי כוח עושה דבורה לשמועי בכל דבורי. בשיחס מנחסו שהסברתי, זה לשבור את הטבע לגמרי. חקלאי מתפנס מן האדמה, הוא אוכל את פרי האדמה. זה מסירות נפש, אדם יש לו כרם, יש לו שדה, והוא מעביר את האדמה שלו, ומה נאכל מעטו. אבל אדם קונה פיסת אדמה בארץ ישראל, גם אם ירצה לאכול את פירותיה אין בידו. זה אדמה בורה, הוא לא יודע איפה זה, אין לו עניין בפירותיה, הם לא שווים כלום, אין לו. אז מבחינה מהותית, האם זה מצווה התורה של שביסס האורץ? מצווה התורה של שביסס האורץ, אמרו חז"ל, גבוי לכוי יוכי סדבורוי, לא שמלאכי השורס משתמשים בו. רק על שניים דרשו חזר את הפוסוק הזה, גבוי לכוח, אוי סדבור רשמוי כל דבורוי. אבל יהודים כשהקדימו מנס על הנשמה במתן תוירו, ועל שוי מרשוויאס. כי מהוס המצווה זה לשבור את הטבע לגמרי, לרסק את הטבע, האדם מפקיר את אדמותיו, הוא לא יודע מאיפה הוא יתפנס. מה העניין יש? אתה קונה אמו על אמו, דלת פוחם בארץ ישראל, אין לך עניין באדמה. אי אפשר לזרוע את האדמה הזו, לא זורעים אותה, גם לא ששת השנים, אין בזה שום עניין של אבוידה סוכל. והסיבה השלישית, ואולי העיקרית ששללתי את המנהג ההוא, אני טוען שלגבי מצווה שביסס האורץ אין כלל אף כמינה עם האדמה שלך או לא שלך. אני לא רוצה לחזור על הדברים כי הם כתובים באריכות במנחסו של שמח רופא, והדברים נאמרו באריכות בתחילת השנה, באחד השיעורים הראשונים שיש במערכת של כל הלשון. ברוך השם, בכל הלשון יש כמדומני בערך 50 שיעורים על הלכה שביעס, על כל הסוגיות כולם של הלכה שמיטה ויובל, של דיני שביעס, והדברים נאמרו באריכות, ולכן אני לא רוצה לחזור עליהם. האם אותו דבר לגבי שמיטס כסופים? בן איש חי פשס כי טובו, כותב בן איש חי בהתרגשות גדולה, לחדש שאחרי שאדם כתב את הפלוסבול, יש עניין שילווה לחברו דבר מה. והוא כותב 10 גרוש אוי פוחס אוי אויסו. דהיינו, דבר שאין בו ממש. 10 גרוש. לא יודע כמה בבגדד היה 10 גרוש. אבל מכל הלשון שלו משמע דבר פעוט. 10 גרוש אוי פוחס אוי אויסו, דבר מה. כדי לקיים את המצווה של שמיטס כסופים, אחרי שהוא כתב את הפלוסבול. וכך נהגנו פה בבגדד. ובשמחה גדולה הוא כותב, רבים זכו לקיים את המצווה של שמיטס כסופים. והוא מוסיף, הוא אומר שגם אנשים יכולים לקיים את המצווה הזו בדרך הזו. שאישה תשאל מעט חברתה, כיכר לחם, דבר מאכל כלשהו.
והיא נותנת את זה בהשאלה על מנת שהשכינה תחזור, כדי לקיים את המצווה של שמיטת כסופים. הסעורר שובה של רב שמעון סויפר, חושמש בצמי יהוד בייס, דן באופן כללי אם יש עניין לקיים מצווה שמיטת כסופים בזמן הזה אחרי תקנת הלל. הוא רוצה לומר שאולי זה מחלוקת המרום בגיטין דף ל"ז, הדיון שלו יותר כללי, אבל הבן איש חי הנהיג כך בבגדד, כך נהגו האנשים, כך נהגו אנשים. ואני רוצה קודם כל לעסוק בקטע העקרוני, אחר כך נתייחס לדברי הבן איש חי. אז בספר שלי סמסמך דלת, כפי שציינתי, שללתי את הדברים בשורשם, והיום חזרתי בי. אני חושב שיש בזה טעם, אבל עדיין אני מסתייג מדברי הבן איש חי. שלושת הטענות שאמרתי לשלול את הרעיון לקנות פיסת אדמה בארץ ישראל כדי לקיים את המצווה של שמיטת כסופים, בשלושתם כדי לקיים את המצווה של שביס האורץ, בשלושתם שאני שמיטת כסופים משביס האורץ. אמרתי שבשבע על טייס לא מצינו את העניין הזה. במבחן הזה שמיטת כסופים זה כמו קום ועשה. זה לא רק להימנע מלעשות עבירה. בסופו של דבר שמיטת כסופים הוא מעין קום ועשה, כי יש בו גמילות חסדים, יש בו חסד. הישמע לך פניה דבר עם רבבך ביער לימר כבוש נעשה שבע ורוע עינך באוכיחו הואב יוין. בדרך כלל מי שלוקח הלוואות זה עניים, זה אביונים, לא העשירים. ולכן שמיטת כסופים הוא ענף ממצוות הצדוקה וגמילות חסדים. אמנם אנחנו לא נצטווינו לתת מתנות בשנת השביעית, וכבר כתבתי בספר שלי שרבים טועים, מותר לאדם לעשות תצדיקי וכל האמצעים כדי שכן יוכל לחזור את כספו. מלווה למשכן אין השביעית משמטס, מויסה שטרוי סבל בייזן אין השביעית משמטס, מותר לכתוב פריסבול כדי ששביעית לא תשמט. לא כדברי בחור שואה וחסם סויפי שאומרים שעצם השתדלות שאני כן אוכל לגבות את החוב אחרי שביעית כבר יש בעבירה של הישום הלכו. לא, אין הדברים נכונים. מותר לאדם לעשות לנקוט באמצעים כדי שהוא כן יוכל לגבות את הכסף, ויאף על פי כן, ואף על פי כן שמיטת כסופים זה ענף של חסד, של צדוקה. בדברי רבי סיינו ראשונים אנחנו מוצאים כמה וכמה גישות לשמיטת כסופים, ואני מדבר עכשיו על ראשונים שדרשו טעמי המצוות. מחסו של פשס חוקס, מחסו של התואר, יש אריכות בטעמי המצוות, לא רוצה להיכנס לזה היום. אבל רבינו הרמב״ם במוי נבוכים חלק גמל היה ראש וראשון לדורשי טעמי המצוות, הלך בעקבותיו ספר החינוך ורבים אחרים. הרשב"א התנגד לכל העיסוק של טעמי המצוות. אבל בביאור מצווה שמיטת כסופים, הרמב״ם כותב, מוירי נבוכים, חלק ג' פרק ל"ס, שיסוד המצווה זה מידת החמלה והרחמים, לחמול ענאי על העני, על הדל, על האביון, ולוותר. הרמב״ם גם רומז כמדומני במילה אחת בדבריו שכל דיני שמיטה ויובל נועדו גם ליצור שוויון בין האנשים, מעין גישה סוציאליסטית. יש עשירים ויש עניים, יש בעלי האחוזות והשדות והיערות והפרדסים ואלה שבאים לבקש תרומות, תן לי פרי, תן לי ירק. אז כל הדינים של שמיטה ויובל, העבדים משתחררים וכל עבד נהיה בן חורין. העשירים אמורים להפקיר את פירותיהם. כולם שווים, כולם יכולים להיכנס לקחת פרי, וגם העשיר לא יכול לקחת יותר אלא לפי צורך הביסוי באותו יום. כל יתר השנים יש מלווים ויש לאווים. העשירים מלווים והעניים מסכנים לאווים. שמיטת כסופים בא להשוות בין כולם, כולם אותו דבר, אף אחד לא צריך להחזיר את החובות שלו. ספר החינוך תוף עין זין
מבליע שלושה טעמים שונים. הראשון, חמלה, רחמים, לחמול על הדל, על האביון, לוותר לו, מעין דברי הרמב״ם במורה נבוכים. השני, לחזק מדי סמונבה בתוכן. הזכרתי מקודם, גבוירי כוייך או יסתר דבורי, לשמוע כל דבורי. אדם נושא את עיניו למרום, והוא לא יודע מה נויכל מייתו, והוא בוטח בקודש ברוך הוא, כך גם שמית הסופים. הטעם השלישי כותב ספר החונך, שיש בזה גדר חזק להתרחק מן הגזל ומן העושק. אדם צריך להשריש בליבו ולהרגיש, מה ששלי שלי, ואני לא אחסר, והקודש ברוך ייתן לי, ואני לא אקח ממישהו אחר. והפירות שאינם שלי בשנת השבע הם של כולם, ואני לא אמנע מהם לקחת את זכותם. שלושה טעמים מבליע ספר החינוך. חזקוני על התורה כמדומני, אומר עוד רעיון נפלא, והוא אומר, בימי קדם החברה הייתה חברה חקלאית, אנשים התפנסו מן האדמה, ולכן שנס השביעס, אנשים לא יכולים להנות מן האדמה, לא יהיה להם מניין לשלם את החובות, ולכן התורה השמיט את החובות, כי אנשים לא יהיה להם מאיפה לשלם. אם אני לא יכול לחרוש ולא לזרוע ולא לקצור ולא למכור את פרי האדמה, את הפרי ואת הירק, מניין יהיה לי לשלם חובות. הצעד השובש שמכל טעם המצווה, ואני רק אומר את הדברים להתאמה באלמה, כי כבר הסברתי הרבה פעמים, אין משקל הלכתי בטעמי המצוות שכותבים הראשונים. אבל מכל מקום, שמיטס כסופים, בניגוד לשמיטס ככוס, זה לא לגמרי שבע על טייסה. מצד המייסה זה אכן שבע על טייסה, אבל לא מצד המהות. זה מעין מצווה סדוקה וגמלס חסודים. לגבי הטענה השלישית שאמרתי, שביסס האורץ לא תלוי כלל עם האדמה שלך או לא שלך, אבל שמית הסוף ודאי, רק את החובות שלי אני מצווה לשמת. אני לא יכול לשמת חובות של אחרים, שאחרים נותנים. כל מלווה מצווה לוותר על החובות שלו. ולכן, אם אף אחד לא חייב לי כסף, אני לא יכול לקיים את השמית הסופים. אדם יכול לקיים את המצווה של שמיטס קרקע, של שביס אורץ, גם אם אין לו אדמה. וכפי שהסברתי בספר, ובאריכות בשיעורים קודמים, שביסס האורץ מנו אבויד, או לא תלוי עם הקרקע שלי או לא. אם אני עובד בקרקע של זולתי, או של הפקר, אני עובר גם בעשי וגם בלא תעשה. אם אחרים עובדים באדמה שלי נגד רצוני, אני לא עובר בכלום. אבל שמיטס כסופה מכן תלוי אך ורק החובות שחייבים לי ובידי להשמיט אותם. ועכשיו אני מגיע לנקודה המרכזית והטענה השנייה שהזכרתי בתחילת השיעור. יש עניין לכנס למצווה רק אם אני מקיים את מהות המצווה, את רוחה, את אבוידס השם שבה, ולכן אני רוצה לומר כך. בן אש חי כותב, אחרי שכתבת פרוסבול, אתה נותן הלוואה של עשה גרושיש כדי לקיים את המצווה של שמיטה סופים. מישהו ביקש ממך הלוואה של עשה גרוש? מישהו צריך את זה? הלא ברור כשמש שרובן אומר לשמעון, אני רוצה לקיים את המצווה של שמיטה סופים, ולכן אני רוצה להלוות לך 10 גרוש כדי לשמט אותה. בכך מקיימים את המצווה של שמיטה סופים, הרי ברור כשמש שזה מוגדר כמתנה ולא כהלוואה. מה קורה אם רובן אומר לשמעון, כולם כבר כתבו פוסבול, זה קרוב לראש השונה, רובן אומר, אני רוצה לקיים את המצווה של שמיטה סופים, בוא תקח ממני הלוואה של 10 גרוש. ומה קורה אם רובן מתחרט, ואחרי ראש השונה הוא בא לשמעון, תחזיר לי את הכסף שהלוויתי לך. אם זה היה בא לפני דין תורה כזה, הייתי אומר, מה, זה מתנה? לא ביקשתי ממך הלוואה. אתה נתתי הלוואה קטנה כדי לא לתפוס אותה. זאת אומרת, הבטחת לי שאתה לא תדרוש ממני, שתקיים את שמיטת הסופים. אני לא הייתי מחייב אותו לשלם. הלו, באופן מהותי, באופן אמיתי זה מתנה. אתה אומר לאדם מראש, אני לא רוצה את הכסף בחזרה, אני רק רוצה לקיים את המצווה, אז אתה לא מקיים את המצווה, כי זה מתנה בעלמא.
וגם אם לא נקבל את הטענה שלי שזה מתנה גמורה, כי יש מקום לומר לא, אבל אני רוצה לקיים את השמיצה של שמית הסופם, ואם אין כאן הלוואה אני לא מקיים את המצווה. אבל עדיין אני אומר, אם כן, זה פשוט גלגל החויזר, דבר מופרך ביסודו, דבר והפכו. לא מדובר בהלוואה אמיתית, פלוני לא ביקש הלוואה. ואין כזה דבר, אתה נותן הלוואה, ואתה אומר מראש, שאתה פטור מלשלם לי את ההלוואה, כי אני מצווה להשמיט. ולכן אני לא חושב שיש בזה עניין כפי שמציג את זה הבן איש חי, אבל אני כן חושב שיש עניין להוציא הלוואה מסוימת מכלל הפרוסבול, הלוואה אמיתית, הלוואה שאלוי וביקש, הלוואה שעמל ונתן, הלוואה שמעיקור ניתנה כהלוואה גמורה על מנת שהכסף יוחזר לפני שנעשה שמיטה, ואדם מחליט שאני מוותר על ההלוואה הזו. זו מצווה שמיטה סופם, וזה אכן ראוי, כך נאה וכך יאה, כך נרל אני הזדהיתי. וזה מביא אותנו לצרור של שאלות מעניינות בעצם הגדר של פוסבול. אז אם האדם רוצה בכל זאת לקיים את המצווה שמיטה סופם, ולדעתי אין שום טעם לאחר כתיבת הפוסבול לתת הלוואה מלאכותית קטנה שמעיקור איננה הלוואה ואין הכוונה לפרוע אותה, ואתה תצטרך להסביר ללויבר, מה אתה בא לתת לי 5 שקל הלוואה או 10 שקל הלוואה? לא ביקש ואני לא צריך את זה, לא אני רוצה לקיים את המצווה שמיטת הסופים. משני טעמים אני חושב שאין בזה עניין. קודם כל זה לא הלוואה, זה מתנה ולא הלוואה, וגם אם יהיה בזה הלוואה, אין זה רצון השם. זה לא הדבר המהותי, הדבר המהותי זה באמת עשיית חסד, ויתור, ויתור על זכות שיש לך, שהתכוונת לממש אותה. אבל אני כן חושב שיש עניין, כפי שהסברתי, הלוואה אמיתית, להחריג, להוציא מן הפרוסבול כדי לקיים את המצווה שמיטת הסופים. איך מחריגים חוב מן הפרוסבול? האם צריך לכתוב בפרוסבול חוץ מחוב אחד? הלא בפרוסבול כלל לא מזכירים איזה חובות יש לך. כל חוב שיש לי, הבייזדן או איידם, אין להם מושג. יש לך חובות של דולר אחד, של 10 דולר, של 100 דולר, של מיליון דולר, כמה לא יבים, לכמה אנשים אתה חייב, לא מעניין אותם, כל חוב שיש לי. אז האם צריך לכתוב בפרוסבול כל חוב שיש לי חוץ מחוב אחד, חוץ מחוב לפלוני? אני חושב שלא צריך לפרט, כשם שלא צריך לפרט איזה חובות יש לך, אתה גם לא צריך לפרט איזה חובות אתה מוציא מהפרוסבול. אבל אם בכל זאת צריך לכתוב חוץ מחוב מסוים, כי הלשון כל חוב שיש לי משמע כל החובות כולה. ואם מסרת לבייזן כל חוב שיש לך, גם אם תוותר אחר כך, אתה נותן מתנה, משום שחובות אין השביעי זכה עליהם, ולכן אתה לא מקיים את המצווה של שמיטת הסופים. לקיים את המצווה של שמיטת הסופים זה רק כאשר השביעי משמטת, אבל אחרי שכתבת פרוסבול השביעי לא משמטת, זה לא מצווה של שמיטת הסופים. אם תוותר אתה נתת מתנה, זה גימל חסוד, אבל זה לא שמיטת הסופים. אבל יותר נראה לי שאני יכול להחריג חוב בלי להודיע לבייזן, ואף על פי שכתבתי כל חוב שיש לי. אמנם בפוסבול כתוב כל חוב שיש לי, אבל בליבי התכוונתי חוב מסוים לא למסור לבייזן, ולהשאיר אותו כהלוואה באלמה כדי לקיים את המצווה של שמיטת הסופים. נסתפקתי האם אדם יכול לחזור בו מפוסבול. אדם כתב פרוסבול, עכשיו הוא בא לחזור בו מן הפרוסבול, הוא מתחרט. האם הוא יכול לוותר? אין לו הרבה חובות, והוא החליט לקיים את מצווה התורה בכל חובותיו, וחוזר בו מהפרוסבול. דבורים שבלב אינם דבורים. לדעתי דבורים שבלב אינם דבורים זה רק בעניינים שבין אדם לחברו, כשיש בהם שני צדדים.
מה שבלבך לא מחייב את הצד השני, זה גם לא מזכה אותו. פרוסבל זה יותר בין אדם לבין עצמו, בין אדם לבין הקודש ברוך הוא. זה מצווה שרובץ על המלווה. לא צריך את הסכמת הלויבה לכתיבת פרוסבל. פרוסבל לא מודע לכך, אין לו, הוא לא צד לעניין. כל הפרוסבל זה מוסר אני לכם פלוני ופלוני עד היוני. ומכיוון שכן, אני חושב שבפרוסבל דבורים שבלב הווי דבורים. ואם הוא מאמין שני עדים על כך, הוא יכול לומר בפני שני עדים, יש לחוב לפלוני שאני מוציא מן הפרוסבול, זה גם לא דבורם שבלב. האם חיישין על המחזק היא שקרה? האם נאמר שטר שבת למקצוע שבת לו? כן, אני לא חושב. מכיוון שלא מדבר בשטר גמור, אלא בתקנה באלמה של הלל, ומעיקר הדין לא צריך לכתוב. רבו נדבר רבה שמסרי מילאיו. הרמו כותב שאפילו שאר אנשים בדיעבד יכולים לומר גם במילי. ולכן אני חושב שאדם כן יכול להחריג חוב מסוים על הפרוסבול אפילו בלי להודיע לדיינים. אבל זה תלוי באמת בלב ליבו של הפרוסבול. בשיעור קודם הסברתי. רש"י כותב פרוסבול היינו מויסטורי של הבייזדן. והתוסס במקס ג' עומד בייז שואלים בצדק, תרי מילנינו, פרק י' משנה בייס כתוב מויסה שטור עשר בייס נהן השביס משמטס, ורק במשנה ג' כתוב התקן הלל פרוסבול. זה לא אותו דבר. והריטפו מסביר שיטס רשי, ואני חושב שזה דרך המלך. רשי לא מתכוון לומר זה אותו דבר. תקונס פרוסבול נשענת, בנויה על מויסה שטור עשר בייס. והלל תיקן, כאשר אדם עושה פרוסבול לבייזן, הרי זה נחשב כאילו מסר את השטורות שלו לבייזן, וכאילו בייזן מינו אותו להיות שליח בייזן ולגבות את החובות, אבל זה רק כאילו. ואני שואל, האם תקונס פרוסבול אומרת שמועילה מוסירת השטורס לבייזן ללא קניין ולא מסירה פיזית? הפרוסבול עושה מסירה שטרות לבייזדן, או פרוסבול זה רק כאילו מויסה שטרו יסו לבייזדן, אבל זה תקונה באלמה והחוי וסם שלו ונו למסירה לבייזדן כלל וכלל. יש רישוינים, הרי על ברצלוני שמובע בכל הרישוינים, ורבינו תם בפרוסבול שלהם נכתב שאני הקניתי לבייזדן את החובות שיש לי אגב קרקע, והוא מקנה קרקע לבייזדן. אם זה הנוסח של הפרוסבול, ברור שפרוסבול אכן פועל בפועל מסירת שטורייס לבייזדן, ולפי זה יש מקום גדול לטון, הוא לא יכול לחזור בו. כמו כל הקניינים, הוא מסר את השטורייס לבייזדן, הוא לא יכול לחזור בו, הוא לא יכול לבטל בשלו, שלו בסכמס הבייסט. אבל ברוב הפרוסבולים לא כתוב שצריך לקנות לבייזנט השטרות אגב קרקע. אז לפי הנוסחאות המקובלים וכל יתר הראשונים, אני הייתי אומר, זה הרגוש הסליבי, אין כאן מסירת שטרות לבייזנט, אין כאן חלויס, אין כאן קניין, תקונה בילמה. כשכך הוא אומר בפני בייזדן, ובוודאי כשכך הוא כותב בפני בייזדן, בייזדן אומרים כאילו מוסה שטרויסב, ובייזדן מתירים לו לגבות את החובות. ואם זה רק היתר, אולי אדם יכול לחזור בו מן הפרוסבול. בקשתי מבייזדן, חזרתי בי, כי אני רוצה לקיים את המצווה של שמיטת הכספים. אלה ספקות שלא מצאתי להם כל מקור בדברי הפוסקים, ואני אשמח מאוד אם מישהו מאלפי תלמידיי שמקשיבים לשיעור יחק מני. אני מחפש מקור אם אדם יכול לחזור בו מן הפרוסבול ולא להודיע לבייזדן חזרתי בי. האם הוא יכול להחריג חוב מסוים מן הפרוסבול ולומר יש חוב מסוים שאני לא רוצה שיקלל בפרוסבול, כי אני מתכוון לקיים את המצווה של שמיטס כסופי? אלה שאלות נכבדות שלא מצאתי להם מקור גמור. אז היום אסרתי שיעור בעניין של האם יש עניין דווקא לקיים את המצווה של שמיטת כסופים, והמסקנה שלי יש בזה עניין.
אבל רק כאשר מדובר בחוב אמיתי, שנולד כחוב, ואני הייתי זכאי לגבות אותו, והתכוונתי לגבות אותו, ואלוהים התכוון לשלם אותו, ובכל זאת אני מוותר בטוב לבי כדי לקיים את המצווה של בית הסופרים. ויש לי ראיה מפורשת להנחה הזו מדברי האור זרוע. אור זרוע מסכת עובד אזור, אוס קוף חוף. אור זרוע מביא את התוספתא. בתוספתא דנה, אם אפשר לכתוב פרוזדול שלא מדעס עמל, ולכוי רק כוונה מדין זוכן ליודם שלוי בפונוב. דעס אלוי ולעולם לא צריך. האם צריך דעס מלווה? קודם כל למדנו חידוש גדול. יש זוכן לאודם שלא יהיה בפונוב בפרוסבול. ולמה אני חושב שזה חידוש? משום שתמיד חשבתי שמכיוון שפרוסבול זה תקונה, אז זה לא תלוי בספרה. זה תקונה. וחזל תקנו שמלווה צריך לבוא בפני בייסדן. ולומר, מוסרני לכם, פלויני ופלויני, זה תקנה, מי אומר שמועיל שלא מדעס המלווה, אבל באוזר הוא מבוא שכן וכך לכוי למשמע בתוספתא. אומר אוזר הוא, להלוך אין קויסמן שלא מדעס המלווה, כי יכול להיות שזה לא זוכן להיות המשלוי בפורוב, יכול להיות שהוא דווקא רוצה לקיים את המצווה שלו שמתעסק סופים. למדנו מדבר אוזר הוא, שיש עניין לקיים את המצווה של שמתעסק סופים. ולמה אוזר הוא חשוב לבי יקר לי? כי כל פעם שאנחנו מחדשים חידוש הלוך על המייס, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אז למה זה לא כתוב ברישוינים? למה אף אחד מהרישוינים לא רומז לזה, או זרוע ים החשוב והרישוינים? ומדבריו למדנו, יכול להיות שעמל ולא ניחה לאיש יכתבו פרוסבול בשבילו, כי הוא רוצה לקיים את המצווה של שמיטס כסופים. וזה מחזק את דעתי, משנה אחרונה של דעתי, שאכן יש מצווה, חוב כלשהו לשיר, כדי לקיים את המצווה של שמיטס כסופים. ולכוי ראים אדם עשיר, כל אמר בהרי זה משובח. מידך גיסא גדול אמרו, הם כתבו פרוסבולים. בחזל לא אמרו בשום מקום שמידס חסינס לא לכתוב פרוסבול. ולכן משנה זו עדיין רפויה בידי. והישלמי אומר, אם רואי סלוחה שרפפס ביודכו, צי וראי מה המדבר, מה אנשים אומרים. מכל מקום, אני מתכוון חוב מסוים, וזה לא צריך להיות חוב שלם, יכול להיות חלק של חוב, שאנחנו מוציאים על הפרוסבול, כדי לקיים את המצווה של שמיטס כסופים. סוגיה זו מרתקת, מעניינת, ושארתי כמה שאלות בפי רבונן ותלמידי יוין כדי ללמוד גם מכם. אז אנחנו קרבים לראש השונה, ואלה ימים של התבוננות ושל חשבון נפש, ואני זוכר לפני 7 שנים ליל הסקדש החג במצו ישנס השביעס, אמרתי רבוני שלא נתת לנו מצווה של שמיטס כסופים, הלל תקן פרוסבול, אבל אף על פי כן אנחנו רוצים לקיים את המצווה, רוצים להדר בה, ולכן אנחנו כן על חלק מהחובות לפחות אנחנו מוותרים, ואנחנו אומרים רבוני שלא אלם, כתוב בבבלי, כתוב בירושלמי שגם הקודש ברוך מקיים מצווה התורה, גם אתה צריך להשמיט את החובות שלנו. לנו יש את הקונס פרוסבול שהלל תיקן, הלל לא תיקן פרוסבול לקודש ברוך הוא. וכשם שאנחנו מוכלים את החובות שלנו, מתפללים ומקווים שגם הקודש ברוך הוא יוותר על החובות שלו, שאנחנו חייבים לו. כי אנחנו חייבים לו את הכל. יש משל ידוע ונפלא של החופץ חיים. זוכרנו לחיים, מלך חופץ בחיים וחזבנו בספר החיים, למען הוא אלוקים חיים. המאמר החופץ חיים, פלוני אלמוני היה עני ואביון, והיה חייב כספים לכל בני העיירה. הוא לבא כסף מן הרב, מן הרבד, מן הדיונים, מן החנבנים, מן הלבלר, מן הסנדלר, לכולם היה חייב כספים. עד שנמאס לו, הוא ישב בבית, הוא לא יצא מהבית, אשתו מתחילה, מנסה לעודד אותו, למה אתה לא יוצא? הוא אומר, חיי עיניים חיים.
אני רק יוצא מהבית, כולם רודפים אחריי, כולם טובים את כספם ואין לי מה לשלם. אומרת לו אשתו החכמה, תנסה להיות אופטימי, תראה את הצד היפה שבמצב שלך. והוא שואל, מה יפה, מה טוב? אומרת לאשתו, דע לך, כל בני העיירה ללא יוצאים אל הכלל, כשהם מתפללים שלוש פעמים ביום, רפואני השם ונרופאי, הם מכוונים עליך. כולם מתפללים שיהיה לך ריחס יום ושונים, בריאות הגוף והנפש, משום שאחרת מי ישלם את החובות שלהם. ולכן, יש משהו יפה במצב שלך. עיירה שלמה, כולם מתפללים לבריאותך ולריחס יומים שלך. אמר החופץ חיים, אנחנו אומרים לבני שלם, אנחנו חייבים לך כל כך הרבה כסף, חייבים לך הכל. אז זוכרין אל החיים, אל החופץ בחיים וחוזבין וסייב לחיים, למען חוולקים חיים. אתה מצפה לפרעון חוב, תן לנו בריאות, הריחס יומים ושונים ושפע כדי שנוכל לפרוע את החובות האלה. אז אנחנו בעלי חוב לקודש ברוך הוא, בקודש ברוך הוא אנחנו מקווים, מייחלים, מתפללים שיקיים את המצווה של שמיטה ויוותר על החובות שלנו. כל מה שיש לנו זה רק לבקש, והרבה פעמים אני חוזר על הרגוש הסלב שאני אומר תדיר בימי הסליחות. כאשר אנחנו מתפללים, מי שעון על אברום אבינו בהר המוריה ויצחק בקדש, הוא יעננו. קדוש ברוך הוא ענה למשה רבנו בחורב ולארון במחתה ולשמואל ברומא וליוני במאי הדוגו ולחנני משור ועוזר בגוב הרועז, הוא יעננו. ואחר כך אנחנו עוברים לארמית, רחמון דאון אל העניי ענינו, דאון אל המקי חרוך לטבירי ליבו ענינו. למה עוברים אל לשון קודש לארמית לביומיל? עומד לו אדם ומכריז בקול גדול, מי שעון על אברום אבינו הוא יעננו, מי שעון על יצחק אבינו בקדש ליענקה בבייסל הוא יעננו. ואנחנו שואלים, באמת ככה אתה חושב? אתה דומה להם? למה אתה חושב שמקודש ברוך ענה על אברום אבינו ליצחק ליענקה ולגדול ליעולם הוא אמור לענות גם לך, ואיפה הם ואיפה אתה? ולא די בכך, בסופו של דבר הוא מכריז מי שעון על כל הצדיקים וחסידים ותמימים וישורים, הוא יעננו. או שנטרפה עליך דעתך, או שחוצפה יתרה יש בך. אולי תסביר בדיוק איפה אתה משתבץ, איפה אתה שייך. צדיקים, חסודים, חסידים, ישורים, תמימים. אנחנו עוברים לארמית. כי בשבס יוד בייס כתוב שמלאך ישורס לא מבינים ארמית. והטויסס בברוכס דף ג' מסבירים. כאשר אנחנו רוצים לדבר על הקודש ברוך הוא ורק על הקודש ברוך הוא, כבן המסחת בפני יובב, ושאף אחד לא יתערב בנו. גם מלך ושר ומנהל של חברה גדולה, יש לו עוזרים, יש לו סגנים, אבל כשהילדים רוצים לדבר איתו, הוא מוציא את כולם החוצה. כשאנחנו רוצים לדבר על הקודש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים אפילו שהמלוכים יתערבו לנו, מדברים בארמית. זאת הסבה שרק אנחנו מבינים, רק האבא והבנים שלו, לא אף אחד אחר. ואנחנו אומרים רבוני שלו, אם הסקענו את כל גדול ליוילום, לא השתגענו, ואין בנו יוהרה יתרה. אנחנו אומרים מה שאומרים לנו לומר, אנחנו אומרים מה שאמרו אבותינו בכל דור ודור. אנחנו מזכירים את השמות של הענקים כדי לעורר סחוסו ויס וחז דיו ויס. אבל כל התקווה שלנו, לא בחסד ולא במעשם בונו לפונחו, כדלם וחרושם דפקנו את לעושכו. כל התקווה שלנו, רחמון הדאון אל העניי ענינו, רחמון הדאון אל התפירי ליבו ענינו, למקי חירוך ענינו, אין לנו יותר מזה מה להציע. כאשר אדם מתייסב לפני הקודש ברוך הוא בשברון לב, בכאב, בתחושה של יתמות, קדוש ברוך הוא שומע את תפילתו. כתוב בזוהי שבכל ספר התהילים יש שלושה פרקים אישיים, תפילה למוישה, תפילה לדוד, תפילה לעוני. ותפילה לעוני קרובה להתקבל, יוסם את תפילה למוישה ויוסם את תפילה לדוד. תפילה למוישה זה מוישה רבינו איש הלכים, גדול הנביאים. תפילה לדוד, נעים זמיר הסיסור, כמה חזקים ועצומים התפילות האלה, תפילה למוישה ותפילה לדוד, ואף על פי כן,
עולה על כולנו תפילה לעוני כי ירתי ולפני השם ישפך שיחי כי קורא בשם לנשבר אליו והזדקי רוח יושיע. זה כל התקווה שלנו. בספר יסוד ואבוידו מסופר שרב משה מקוברין היה מספר על רמון עליו. חסיד אחד היה רמון עלי שמו, ואני בדקתי כי רציתי לדעת מי זה היה רמון עלה הזה. היה מחסידי המגד ממזריץ', והוא היה אומר, בכל שבס קודש כאשר אני אומר בפי ישום תסרוי מומי וספסי צדיקים תסבורך וברכשוי חשידים תסקדש וקרב קדושים תסערול, אני לא מוצא את עצמי שם. אני לא יושן, אני לא תומם, אני לא צדק, אני ודאי לא קדוש ולא חסיד. אבל כאשר אני ממשיך ואני אומר, ובמכאן לא יצריב ויסעמחו בייס ישראל, שם גם אני נמצא. כך אמר המון אליהם, בין ריב ויסעמחו ישראל, בין המושה מקוברין היה מוסיף, ואני גם שם לא מוצא את עצמי. ורק כאשר אני אומר, שכן חויבס כל היצורים, שם גם אני נמצא. בין כל יצורי קדם, בין נופש המים לדגי הים, בין עצי היער לעשב הסודה, בין כל הברואים של הקודש ברוך הוא וכל היצורים, גם אני נמצא. כך אנחנו מרגישים בימים הנוראים, כאשר אנחנו אומרים סליחס בכל בוקר. לא בחסד ולא במעשם, כדלם וחרושם, תפללעוני כי יעתוי ולפני השם ישפוך שיחו. לחמון הדעון אל העניי ענינו, לתפירי ליבה ולמקי חירוכו ענינו. זאת הסגולה הגדולה ביותר, שפלות הרוח, שבורי לב אנחנו עומדים לפני הקודש ברוך הוא, ואז הקודש ברוך הוא מרחם עלינו. אני רוצה לאחל לכולם כסיבה וכסימה טוב, ואגוד גבן שתיו, שיהיה השנה הבאה עלינו לטוב, ושנה של בריאה גופה ונהיר מעליה, בריאה הגוף והנפש, ושפע ושמחה ואושר ונחת מהילדים. ומי ייתן שבקרוב בימינו נשמע לא רק כל שופר של ראש השונה, אלא כל שופר של מושיח צדקנו במהרו ויומנו אמן.